Comment allons-nous faire pour le jeûne des premiers-nés? זה הרב יש לו פתרון, נספר לנו עוד מעט. בוקר טוב תודה רבה. לכולם, אנחנו ממשיכים, זה השיעור השני עם הרב יהודה בן ישי בנושא עריכת הסדר. לימוד מבורך לכולנו. בוקר טוב, תודה רבה לכולם, תודה רבה ליוהן, שהוא מועיל במה שהוא מארגן. אנחנו היום נדבר על ההלל. על ההלל שנאמר בעזרת השם בליל הסדר. נתחיל מדברים פשוטים אבל חשובים. ביום ראשון של פסח אנחנו אומרים הלל שלוש פעמים. בפעם הראשונה אנחנו אומרים הלל בתפילת ערבית. זו הפעם היחידה ש השולחן ערוך כותב לומר הלל בתפילת ערבית. בדרך כלל אין אומרים הלל בלילה, הפעם אנחנו נאמר הלל פעמיים בלילה. הפעם הראשונה זה יהיה בתפילת ערבית. מה קרה שבליל פסח אנחנו אומרים הלל בלילה? כתוב פסוק בליל התקדש החג. זאת אומרת, יש עניין מאוד מיוחד בלילה של פסח, להודות לשם, וזה מרמז לנו על שני דברים חשובים שקרה בליל פסח. דבר ראשון, שקרה בליל פסח שהתחילה הגאולה כידוע. הגאולה התחילה כבר מהלילה, ויצאנו עם עלות השחר, עם השכמת הבוקר. והדבר השני שקרה בליל פסח, זה קורבן פסח. על זה אנחנו עוד מעט נדבר, כשנדבר על ההלל שבאגדה. עכשיו, פעם שנייה שנאמר הלל, זה באמת בליל הסדר. בליל הסדר אנחנו נאמר הלל בצורה מאוד מיוחדת, ועל זה עוד מעט אני אסביר איך ההלל הזה שאנחנו נאמר בליל הסדר ומה מיוחד בו. הפעם השלישית שאנחנו נאמר הלל זה יהיה בתפילת שחרית של פסח כמו בכל יום טוב. אז לסיכום, שלוש פעמים הלל. פעם ראשונה בתפילת ערבית, פעם שנייה בליל הסדר, פעם שלישית בתפילת שחרית. אין עוד חג שבו אנחנו אומרים הלל באותו יום שלוש פעמים. אין עוד חג כזה. החג היחיד הוא חג הפסח, זה מראה לנו כמה החג הזה הוא באמת מאוד מיוחד. זה הערה ראשונה. עכשיו, אנחנו נדבר על ההלל שבליל הסדר. הלל שבתפילת ערבית, זה דבר פשוט, מיוחד לתפילת ערבית של פסח, אבל עכשיו נעבור להלל שבליל הסדר. ההלל שבליל הסדר, אנחנו אומרים אותו בצורה מאוד מיוחדת. דבר שלא קורה לנו אף פעם. למה ההלל בליל הסדר הוא מאוד מיוחד? כי אנחנו מחלקים אותו לשני חלקים. בדרך כלל, כשאנחנו אומרים הלל, אנחנו מתחילים מפרק קוף יוד גימל, על הסדר עד לפרק קוף יוד חט. זה הפרקים בתהילים של ההלל, מפרק קוף יוד גימל עד לפרק קוף יוד חט. לא עושים הפסקה באמצע. אין עושים הפסקה באמירת הלל. והנה בליל הסדר קורה לנו דבר מאוד מיוחד. מי שיש לו עכשיו אגדה, בבקשה לקחת את האגדה, לפתוח את האגדה ביחד, נפתח את האגדה, ונגיד נגיע לסוף האגדה. מה זה לסוף האגדה?
אחרי שאמרנו פסח, מצה ומרור, כתוב יחסה את המצה ולוקח את הכוס בידו עד גאל ישראל ויומר. אנחנו מתחילים פסקה, לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב, מאפלה לאור גדול, ונאמר לפניו הללויה. הגענו לפה. מה עכשיו אנחנו עושים? מתחילים להגיד הלל. מתחילים להגיד הלל. הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, יהי שם השם מבורך. פרק ראשון בהלל. ממשיכים. פרק שני בהלל. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, פרק שני בהלל. ממשיכים. פתאום מה קרה? נפסק ההלל. אלא מה אנחנו עכשיו אומרים? דבר שנקרא ברכת הגאולה. מסיימים את הסדר של פסח בברכת הגאולה. ההגדה אנחנו מסיימים בברכת הגאולה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר גאלנו, ברוך אתה השם, גאל ישראל. עוד מעט אני חוזר ואני אסביר את הברכה המיוחדת הזאת שנקראת ברכת הגאולה. אז מה קרה לנו פה? אמרנו שני הפרקים הראשונים של ההלל, וגמרנו את כל ההגדה של פסח בברכת הגאולה. מתי גומרים את ההלל? מה פתאום הפסקנו פה באמצע? מתי אנחנו נגמור את ההלל? בבקשה, ללכת עד לברכת המזון. תגיעו עד לברכת המזון. תחזיקו את ברכת הגאולה, תגיעו עכשיו לברכת המזון. גמרתם את ברכת המזון? בואו תראו, תמצאו את ברכת המזון, תגמרו את ברכת המזון. אחרי ברכת המזון יש את הכוס השלישי או שלישית. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. בסדר? ועכשיו אנחנו ממשיכים. שפוך חמתך אל הגויים, אמרנו. ופה מה קורה? חוזרים להלל. לא לנו השם, לא לנו, כי לשמך תן כבוד, על חסדך למיתך. למה יאמרו הגויים עיינה אלוהים? חוזרים להלל. נכון? רואים שחוזרים להלל? השם זרחנו יברך. יברך את בית ישראל. חוזרים להלל. וגומרים את כל ההלל. מעניין מאוד. עד אנחנו גומרים את ההלל, עד ברוך הבא בשם השם, ברכנוכם מבית השם, אל השם ויאר לנו, ישרו חג בעבותים עד קרנות המזבח, אליאתה ועודקה אלוהי ארוממקה, עודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. ואחר כך אנחנו נגיד את ההלל הגדול, עודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו, כן, עד עודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. למה חשוב לנו לשים לב לנקודה הזאת? יש פה דבר מאוד מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. אנחנו אמרנו הלל, נכון? אמרנו הלל? והתחלנו להגיד את שני הפרקים הראשונים, מתי? בסוף ההגדה, אמרנו ברכת הגאולה, והלכנו לאכול. עכשיו אנחנו הולכים אחרי הלל, אנחנו הולכים לאכול. זה מדהים. נותנים ידיים, נטילת ידיים, מוציא, מצה, מרור, אכילת מרור, כורך, אחרי כורך, שולחן עורך. אז מה קרה? מה פתאום לא אומרים את ההלל בבת אחת? ומה פתאום אתה אומר את ההלל בסוף ההגדה?
ורק שני פרקים. ומתי אתה גומר את ההלל? אחרי הסעודה. מה קרה? צריך לשים לב לנקודה הזאת. מי שענה לשאלה הזאת הוא רבי יצחק אברבנאל. רבי יצחק אברבנאל, מגדולי החכמים שהיה בספרד, הוא היה שר האוצר בספרד, וכשהיה גירוש יהודי ספרד, נכון? מה קורה אחרי 500 שנה שם בספרד? כשגירשו את היהודים בספרד, אינקוויזיציה, אז הוא אמרו לו, תישאר אתה פה בספרד, כי אתה מאוד עוזר לספרד, אמר לו המלך. אמר רבי יצחק אברבנאל, לא, אם מוציאים את האחים שלי מפה, אני הולך איתם. אני לא נשאר כאן. נסע לאנגליה. מה אומר רבי יצחק אברבנאל? אני קורא לכם את זה. מה אמר רבי יצחק אברבנאל? כתב רבי יצחק אברבנאל בספרו זבח פסח. מה טעם תקנו להפסיק בקריאת ההלל? קוראים ממנו קודם הסעודה עד למעין ומים, וחותם ברכת הגאולה, ומפסיקים ואוכלים, ואחר הסעודה גומרים שאר פרקי ההלל, ומברכים ברכת השיר. ברכת השיר זה נשמת כל חי. ולמה לא קוראים את כולו לפני הסעודה? או לאחריה, בלי הפסקה. כלומר, אם אנחנו רוצים להגיד הלל בסדר, או נגמור את כל ההלל בסוף ההגדה, לפני הסעודה, או נגיד את כל ההלל אחרי הסעודה, כמו שראינו שעשינו הפסקה באמצע, לא נעשה הפסקה, נכון? ולמה לא נאמר, לא נאמר ברכת הגאולה על גמירתו של ההלל? כלומר, לא אמרו, את ברכת הגאולה, בוא נגיד ברכת הגאולה מתי? כשנגמור את כל ההלל, נתרץ. חכמנו זיכרונם לברכה שיערו בהלל הזה שני חלקים. החלק הראשון, מתחילתו עד למיינו מים, הכוונה, שני הפרקים הראשונים, מדבר מיציאת מצרים וקריאת ים סוף. ולכן, קראו לו הלל המצרי, לפי שקבלה בידם שהוא נאמר על יציאת מצרים. ההסבר של רבי אברהם, רבי יצחק אברבנאל, הוא הסבר מאוד מאוד חשוב. על מה דיברנו באגדה? באגדה אנחנו דיברנו, בהגדה אנחנו דיברנו על יציאת מצרים. שואלים אותי למה לא מבחים על ההלל. מעניין, שאלה טובה. למה לא מבחים על ההלל? תשובה ראשונה, כי לא אומרים אותו באופן שלם, אלא אומרים אותו בשני חלקים. תשובה שנייה, הקידוש הוא הפתיחה לכל אמירת ההגדה. הברכה שנאמר בקידוש זה על כל מה שנגיד בתוך הסדר, בתוך ההגדה. בחלק השני של ההלל, הברכה תהיה ברכת השיר, נשמת כל חי. אין ברכה בפני עצמה על ההלל. אפשרות נוספת, שברכת ההלל שאמרנו בבית הכנסת בתפילת ערבית, היא על כל הלל שנגיד באותו לילה. באותו לילה אנחנו אומרים הלל גם בתפילת ערבית וגם בסדר. אז ברכת הלל שבירכנו, ברכה שכוללת את ההלל שמה וגם את ההלל שנגיד בליל הסדר. עכשיו, ההסבר של רבי יצחק אברבנאל הוא הסבר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר כך, השני הפרקים הראשונים הם פרקים שמדברים על יציאת מצרים. על מה דיברנו בהגדה? על מה
שקרה לנו במצרים, על כל הצרות שעשה לנו פרו, על העבדות הקשה והנוראה. ושני הפרקים של ההלל, הם מדברים על זה. זה העניין שלהם. אם אתם תסתכלו במה מדברים שני הפרקים, אתם תראו שעל זה הם מדברים. נכון? מה הם מדברים? הם אומרים שיש להודות לשם, נכון? למה? בצאת ישראל ממצרים. בית יעקב, מעם לועז. מה זה מעם לועז? עם זר, יצאנו ממצרים. הים ראה וינוס. על מה מדובר? הים ראה וינוס. על קריאת ים סוף, כידוע. קריאת ים סוף, מה זה היה? קריאת ים סוף, זה היה היום השביעי של פסח. אז לפי רבי יצחק אברבנאל, שני הפרקים הראשונים של ההלל, זה על יציאת מצרים. לכן אנחנו מצרפים אותם להגדה של פסח. בכלל, צריך לדעת שכל עניין ההלל, לפי חכמנו רבותינו, התחיל עם יציאת מצרים. נכון שזה פרקים בתהילים, שמי כתב תהילים? דוד המלך. אבל חלק מן התהילים שדוד המלך, הוא קיבל כבר ממי שקדם לו. למשל, מי הראשון שאמר מזמור שיר ליום השבת? מי הראשון? אדם הראשון. אדם הראשון הוא הראשון שאמר מזמור שיר ליום השבת. ודוד המלך הכניס את זה בספר תהילים שלו. מי הראשונים שאמרו הלל? הראשונים שאמרו הלל היו בני ישראל כשיצאו ממצרים. בצאת ישראל ממצרים. אני אקרא לכם מה אומרים רבותינו במסכת פסחים, מי שרוצה לראות ולהתבונן, זה במסכת פסחים, דף קוף יוד זין, עמוד על... אמר רב יהודה מר שמואל, להלל זה מי אמרו? אמרו נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם. וכשנגלים מאותה צרה, אומרים אותו על גאולתן. זאת אומרת, מה זה הלל? זה הלל. זה שבח. זה הודיה לשם. על מה? על הצרות שבאו לפני זה, חס ושלום, שלא יהיו צרות על ישראל. וכשהקדוש ברוך הוא מוציא אותה מן הצרות, גואל אותה מן הצרות, מה הם צריכים להגיד? הלל. הם צריכים להגיד הלל. והדבר הזה, באמת, כשאנחנו שומעים בגמרא, שהרבה הרבה אנשים אמרו הלל. מתי? בכל ההיסטוריה שלנו. תנו רבנן, הלל זה מי אמרו. רבי אליעזר אומר, משה וישראל אמרו הוא, בשעה שעמדו על הים. הם אמרו, לא לנו, השם, לא לנו. משיבה, רוח הקודש, ואמרה להם, למעני, למעני, אעשה. רבי יהודה אומר, יהושע וישראל אמרו הוא. מתי? בשעה שעמדו עליהם מלכי כנען. כשיהושע וישראל נכנסו לארץ, לכבוש את הארץ, הייתה מלחמה מאוד קשה, מאוד מסוכנת. המון המון צבאות באו להילחם נגדה. ניצחו אותם, אמרו הלל. רבי אלעזר המודעי אומר, דבורה וברק אמרו בשעה שעמד עליהם סיסרא. סיסרא, מלך כנען, היה שר הצבא, היה ראש הצבא, מפחיד מאוד. ניצחו אותם, דבורה וברק, אמרו הלל. אחר כך, רבי אלעזר בן עזריה אומר, חזקיה וסיעתו אמרו בשעה, שמה?
שעמד עליהם סנחריב. חזקיה, המלך חזקיה היה בתוך ירושלים. סנחריב בא עם כל הצבא שלו, ועשה מצור על ירושלים. לא יכלו לא לצאת ולא להיכנס. וכולם נפלו לפני סנחריב. הוא היה מלך חזק מאוד, מלך אשור. ניצלו ממנו. את כל הצבא של סנחריב ברח. מה אומר לנו רבי אלעזר בן עזריה? הוא אומר, אז אמרו הלל. רבי עקיבא אומר, חנניה, מישאל ועזריה. החברים של דניאל. כל ההיסטוריה שלנו. מתי אמרו אותו? בשעה שעמד עליהם נבוכדנצר הרשע, והם ניצלו. הרי מה הוא עשה איתם? הוא השליך אותם לכבשן האש, כמו אברהם אבינו, כי הם לא רצו להשתחוות לפסל, ויצאו מכבשן האש, אמרו הלל. מדהים. רבי יוסי הגלילי אומר, מרדכי ואסתר אמרו, בשעה שעמד עליהם המן הרשע, וחכמים אומרים, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ועל כל פרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם. כשנגלים אומרים אותו על גאולתן. כלומר, מה ראינו עכשיו בגמרא הזאת במסכת צרכים? ראינו דבר מדהים. אנחנו ראינו שבעצם זה דבר מוכן ומזומן העלל, להכיר בנס שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל. איזה נס. שהוא מציל אותם. כל פעם שיש סכנה כללית על עם ישראל, ועם ישראל ניצל מן הסכנה הזאת, עליו להודות לשם, איך הוא יודע לשם? על ידי אמירת הלל. וגם בדורות שלנו, הרבנות הראשית, ברוך השם, אחרי שהיא ראתה את הנס של קיבוץ גלויות, הקמת המדינה, הצלת עם ישראל מכל מלחמה, כל מלחמה, כמה פעמים אויבינו נלחמו נגדנו, נכון? כמה פעמים נלחמו נגדנו וניצלנו. וניצלנו. אז זה ברור שיש פה להודות לשם. לכן תקנו לו מרלל ביום העצמאות. זה דבר פשוט, זה המקור. הגמרא הזאת עכשיו שאני קראתי במסכת פסחים, זה המקור. אז מה אנחנו עושים עכשיו? בסוף ליל, בסוף קריאת האגדה, בסוף קריאת האגדה, אנחנו הולכים לגמור את כל האגדה של פסח, איך נגמור? באמירת שני פרקים של ההלל. ואז אנחנו אומרים ברכת הגאולה. ואז נגיד ברכת הגאולה. תפתחו בבקשה ברכת הגאולה. ברכת הגאולה, ואחרי שנגמור את ברכת הגאולה, נשתה כוס שני. איך אנחנו גומרים את ברכת הגאולה? ברוך אתה השם, גאל ישראל. בלשון הווה או בלשון עבר? בלשון הווה או בלשון עבר? ברכת הגאולה. ברכת הגאולה היא בלשון עבר. למה היא בלשון עבר? ברוך אתה השם, גאל ישראל. למה בלשון עבר? כי זו ברכה על הגאולה שהייתה. אנחנו צריכים להודות לשם על הגאולה שהייתה. מהי הגאולה שהייתה? גאולת מצרים. למה על מה שהיה צריך להודות? אדם יגיד, אם עכשיו בעזרת השם אנחנו נראה צרה זו תיגמר, אנחנו צריכים באמת להודות לשם על הצרה עכשיו שבאה עלינו ופוקדת אותנו, ואנחנו מאוד דואגים לכולנו,
נכון? אבל למה אני צריך להגיד ברכה על דבר שהיה? כי מי שמכיר בניסים שהקדוש ברוך הוא עשה, הוא יקבל אמונה שהקדוש ברוך הוא יעשה גם ניסים בדורות הבאים. אם אתה לא מכיר במה שהקדוש ברוך הוא כבר עשה, אתה לא תשים לב למה שהקדוש ברוך הוא כבר עשה, אתה לא תוכל להאמין שיהיו גם ניסים ונפלאות אחר כך. לכן, אחרי שאמרנו שני פרקים של העלל על הגאולה שהייתה, היא גאולת מצרים, אנחנו מברכים ברכה על הגאולה שהייתה. לכן הברכה היא, ברוך אתה השם גאל ישראל. גאל זה הכוונה בעבר, ביציאת מצרים, ולא רק ביציאת מצרים. מה קראתי עכשיו בגמרא במסכת פסחים? על כל הגאולות שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו. אנחנו צריכים לשים לב, עד עכשיו עברנו הרבה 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 גאולות. ראינו עכשיו רשימה שלמה. הגאולה מקריאת ים, בקריאת ים סוף, הגאולה של כיבוש הארץ על ידי יהושע, הגאולה שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו בזמן סיסרא, הגאולה שהייתה למלך חזקיה. כמה גאולות לא היו? הגאולה שמישאל, חנניה ועזריה, הגאולה של מרדכי ואסתר, שלא מזמן עברנו את זה בפורים. כמה גאולות, כל פעם עוד גאולה ועוד גאולה ועוד גאולה. צריך להכיר, צריך לשים לב לגאולה, לגאולות שהיו. גאל ישראל, גאל ישראל, עוד פעם גאל ועוד פעם גאל. מה הוכיח לנו הקדוש ברוך הוא? שהוא רוצה בטובתנו, שהוא גאל אותנו, גאל את אבותינו, ובעזרת השם, בגלל שאנחנו שמנו לב שהקדוש ברוך הוא כל פעם גאל אותנו, אז הוא גם יגאל אותנו בעתיד, הוא גם יגאל אותנו לעתיד לבוא. זה דבר מאוד מאוד חשוב. יש סיפור מדהים בתנ"ך על גדעון. אתם בטח שמעתם על גדעון. גדעון הוא היה שופט. אבא שלו היה עובד עבודה זרה. אבל גדעון, הוא הבין שזה הבל הבלים. ובזמן גדעון סבלו מאוד מאוד, בגלל שבני ישראל לא הלכו בדרך השם, בא עליהם האויב, מדיין. וגדעון הוא היה גיבור. והוא, כגיבור, אמר לאבא שלו, תשאר בבית, אני אלך ואני אקצור את התבואה ואני אחוות אותה במקום שהאויב לא יראה, כדי שיהיה לנו מה לאכול. כי אם אני לא אציל את התבואה, האויב היה נכנס לארץ, שורף את הכל, לא היה מה לאכול. אז גדעון הוא היה, אמר לאבא שלו, אתה אבא, תשאר בבית, בסדר? אני אלך לשדות, אני אדע איך לקחת את התבואה מן השדה, להכניס את התבואה למקום שהאויב לא יראה אותי, ואני אכין שמה חיטה, כדי שיהיה לנו קמח, כדי שיהיה לנו של גדעון. והנה גדעון יושב שם, כל זמן שאני מספר לכם, זה נמצא בספר שופטים. שם מדברים ומספרים את הסיפור של גדעון. טוב, הוא יושב שם בצד,
והנה אני אקרא לכם מה קורה, מה קורה. מספרים איך באמת האויב היה נכנס. וידל ישראל מאוד מפני מדיין, ויזעקו בני ישראל אל אדוני, סבלו מאוד. וישלח אדוני איש נביא אל בני ישראל, והוא אומר להם, מה הוא אומר להם? והיא אומר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי העליתי אתכם ממצרים, והוציא אתכם מבית עבדים, ואציל אתכם מיד מצרים, ומיד כל לוחציכם, ואגרש אותם מפניכם, ואתנה לכם את ארצם. פרק ו' בספר שופטים. מה מזכיר הקדוש ברוך הוא על ידי הנביא? יציאת מצרים. כמה טובות עשיתי לכם. ואומרה לכם, אני אדוני אלוהיכם. לא תראו את אלוהי האמורי, אשר אתם יושבים בארצם, ולא שמעתם בקולי. מה, לא עשיתי לכם מספיק טוב? לא דאגתי לכם מספיק? ויבוא מלאך אדוני, מלאך אדוני זה שליה, יש אומרים שזה היה פנחס, וישב תחת האלה אשר באופרה. פתאום מתגלה מלאך השם, איפה? באופרה. בטח שמעתם, נכון? על היישוב אופרה. ואיפה זה היה המקום הזה? אשר ליואש אבי העזרי. וגדעון בנו חובט חיטים בגת. הוא היה מכין את החיטים במקום שהוא גת. מה זה גת? מקום שבדרך כלל מכינים שמה יין. למה? זה לא מקום לתבואה. להניס מפני מדיין, כדי להציל את זה ממדיין. וירא אליו מלאך אדוני, ויאמר אליו, אדוני עמך גיבור החיים. פתאום המלאך מדבר אל גדעון, הוא אומר לו, כל שלום עליך, גיבור. ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש אדוני עמנו, ולמה מצאתנו כל זאת? והיה כל נפלאותיו, אשר סיפרו לנו אבותינו למור, הלא ממצרים העלנו אדוני, ואתה נטשנו אדוני, ויתננו בכף מדיין. אתם יודעים מה אמר גדעון למלאך? הוא אומר, אני לא מבין. מה זה? למה הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו? למה הוא לא מציל אותנו? מה הוא אומר, גדעון? אתמול בלילה ישבנו כל המשפחה בליל הסדר, ואבא סיפר לנו באגדה של פסח, אז היו כבר מספרים על יציאת מצרים. אנחנו הרבה זמן אחרי יציאת מצרים. הרבה זמן, נכון? אז הוא אומר, אתה יודע מה קרה אתמול בלילה? לא. ישבנו כל המשפחה ביחד, ואבא סיפר לנו, אבא שלו זה יואש, כמו ששמענו, כן? אתם יכולים לקרוא את כל זה בפרק ו' בספר שופטים. והיה לנו ליל סדר, אז הוא היה עובד עבודה זרה וגם עושה ליל סדר. נכון. היו מאמינים גם בזה וגם בזה. והוא אמר לנו שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מישראל, סיפר לנו את כל זה. ואני אמרתי, שאלתי שאלה, אז אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, למה אנחנו עכשיו בידי מדיין? למה הקדוש ברוך הוא לא גואל אותנו כמו שהוא גאל אותנו אז? מה החוכמה של גדעון? החוכמה של גדעון, שאם הקדוש ברוך הוא כבר גאל אותנו ביציאת מצרים, הוא לא יעזוב אותנו, כי אחרת זה היה ברכה לבטלה. אם הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, אבל בסוף עם ישראל לא ינצל מצרות אחרות, אז כל יציאת מצרים הייתה לשווא, כל יציאת מצרים הייתה חינם. לכן מאוד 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 חשוב להזכיר את יציאת מצרים. מתי?
בליל הסדר, כדי להגיד לקדוש ברוך הוא, אם כבר ריבונו של עולם, התחלת להוציא אותנו ממה? מכל מה שנגיד פה, תסתכלו מה אנחנו אומרים בברכת הגאולה. כן? מה, ממה הוא הוציא אותנו, הקדוש ברוך הוא? הוא הוציא אותנו מאפלה לאורה, משיעבוד, אני קורא לכם, הוציאנו כשלוקחים את הכוס, לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפה, לרומם, להדר ולקלס, למי שעשה לבותינו ולנו את כל הניסים האלו. מה הוא עשה? הוציאנו מעבדות לחירות, אחד, משיעבוד לגאולה, שתיים, מיגון לשמחה, שלוש, מאבל ליום טוב, ארבע, מאפלה לאור גדול, חמש. אנחנו מזכירים חמישה דברים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. זה גאל אותנו. ואז מה אנחנו אומרים? הקדוש ברוך הוא, כמו שגלת אותנו בעבר, תגל אותנו עכשיו בהווה. כי מה אנחנו רוצים? אנחנו חוזרים, רוצים לחזור להיות קרובים אליך. ועכשיו אני קורא את הברכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה. בזכות זה שגלת את אבותינו ממצרים, הגענו ללילה הזה. מה לאכול בו? מצה ומרור. מה חסר? לאכול בו מצה ומרור. מה חסר? פסח. יפה. אנחנו אומרים ככה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בטח זה כהן שידע לתת את התשובה, כי הוא עוסק בהקרבת הקורבנות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה. מה? לאכול בו מצה ומרור. מה הילד צריך לשאול? הילד צריך לשאול, לא, פסח מצה ומרור. לא מצה ומרור, לאכול בו פסח מצה ומרור, נכון? מי שלא אמר שלושה דברים בלילה הזה לא יצא ידי חובה. מה עם שלושת הדברים? פסח, מצה ומרור. מה אנחנו אומרים פה? לאכול בו מצה ומרור. מה הוא צריך לשאול הילד? לא, פסח מצה ומרור. מה אנחנו עונים לו? אתה צודק, חמוד. כל הכבוד שאתה נשארת ער עד סוף אגדה, שלא הלכת לישון. כל הכבוד, וכל הכבוד שאתה שמת לב, שכתוב מצה ומרור, ומה לא כתוב? פסח מצה ומרור. איי, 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 כואב לנו שאנחנו לא יכולים להגיד פסח. למה אנחנו לא יכולים להגיד פסח? למה? למה אנחנו לא יכולים להגיד פסח? אין לנו בית המקדש. כי אין לנו בית המקדש. אז מה אנחנו עכשיו נגיד? בוא תראו מה אנחנו נגיד. כן, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, הגיענו למועדים. מועדים זה ראש השנה ויום הכיפורים. ולרגלים אחרים. מה זה רגלים אחרים? אם אנחנו עכשיו בפסח, שנגיע גם ל... שבועות וסוכות, לקראתנו לשלום, כשנגיע לחגים האלה, איך נגיע אליהם? לשלום, בלי קורונה, נכון? בעזרת השם, שזה יהיה בלי קורונה, נכון? שמחים במה? בבניין עירך, שנהיה שמחים בבניין ירושלים, וססים בעבודתך, למה? כי בעזרת השם ייבנה בית המקדש, ואז נוכל לחזור לעבודה, הכהנים בעבודתם, הלוויים בדוכנם, ישראל במעמדם. ומה נוכל שמה? מה נוכל שמה? בעזרת השם נוכל לשמוח בבניין ירושלים ובבניין בית המקדש. מה נוכל שמה? נוכל שם מן הזבחים, ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון.
זהו, זה מה שאנחנו אומרים בברכת הגאולה. הקדוש ברוך הוא, גאלת אותנו, אז אנחנו רוצים המשך הגאולה, עד הסוף, עד לבניית ירושלים, עד לבניית בית המקדש, עד לחזרת העבודה בבית המקדש. ואז מה נגיד לך? שיר חדש. ונודה לך שיר חדש. כתוב שבאחרית הימים נגיד שיר חדש. ברור, כי יהיו ניסים חדשים, כי תהיה גאולה נפלאה. אז צריך להגיד לקדוש ברוך הוא שיר חדש על גאולתנו ועל בדות נפשנו, ברוך אתה השם, גאל ישראל. יפה. עכשיו, שדיברנו על שני הפרקים הראשונים של ההלל בסוף ההגדה, לפני שנתחיל לאכול מצה, מרור, כורך, שולחן עורך, נכון? עכשיו אנחנו נעבור להלל שאחרי הכוס השלישית. מה עכשיו ההלל שהפרקים של ההלל אחרי הכוס השלישית, על מה ידברו? הם ידברו על הגאולה שתהיה. הם לא כבר, הפרקים האלה כבר לא מדברים על הגאולה שהייתה. הפרקים האלה ידברו על הגאולה שתהיה. אז אנחנו מחלקים את ההלל לשני חלקים. חלק ראשון, שני פרקים ראשונים על הגאולה שהייתה. והפרקים האחרונים שנגיד בסוף הסדר, על מה יהיה? על הגאולה שתהיה. לכן, תסתכלו. תסתכלו על ההלל שבסוף. לפני שאנחנו אומרים את ההלל בסוף, גומרים את ההלל בסוף. מה אנחנו אומרים? ריבונו של עולם, תעזור לנו, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו. כלומר, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לגמור להגיד את ההלל, נכון? על מה? על הגאולה שתהיה, נכון? אז מה עכשיו? מה עם מלכות בבל? די! מה עם מלכות פרס ומדי? מספיק! מה עם מלכות יוון? עברנו! מה עם מלכות רומא? גמרנו! שפוך חמתך אל הגויים, אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו. כי מה הם עשו במשך כל הדורות האלה? כי אכל את יעקב ואת נווהו אשמו. כלומר, פגעו בנו, הכחיבו את ארצנו, הכחיבו את בית מקדשנו, לא נתנו לנו לבוא ולעבוד את השם. עכשיו, זהו, הגיע הזמן הגאולה. אז הגיע הזמן הגאולה האחרונה. אנחנו רוצים לגמור את ההלל. אנחנו הפסקנו אחרי שני הפרקים בסוף ההגדה. הפסקנו כי אנחנו רוצים לגמור את ההלל על ידי שתגמור לנו את הגאולה. לכן כל החלק האחרון של הלילה הזה זה על הגאולה ש... תהיה, על הגאולה שתהיה. יש חלק ראשון על הגאולה שהייתה, ברוך אתה השם גאל ישראל בעבר, והפרקים האחרונים של ההלל בסוף הלילה, בסוף הסדר, זה על הגאולה שתהיה. אנחנו כבר יכולים להתחיל ולשבח את השם על הגאולה שהוא יגאל אותנו אחרי שנעבור את כל המלכויות, ארבעת המלכויות שחכמים אמרו שעם ישראל יעבור ארבעת המלכויות, עם כל הצרות שהיה לנו, מה לא עברנו, כמה היה קשה לעם ישראל. אז אחר
אחרי שאנחנו נעבור את ארבעת המלכויות, אנחנו נגמור את ההלל. ולכן, אם אתם תסתכלו על מה מדברים הפרקים האלה של ההלל שאנחנו אומרים בסוף, הם מדברים על זה שישראל בטח בשם, נכון? עזרם ומגינמו, ישראל בטח בשם, עזרם ומגינמו, בית אהרון, ביטחו בשם, כי הקדוש ברוך הוא מה יעשה? יחזיר אתכם לעבודה בבית המקדש, נכון? יראה השם, ביטחו בשם, עזרם ומגינמו, הכל, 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 זה מדובר על הגאולה שתהיה, על תחיית המתים, הכל יהיה, כל מה שכתוב בפרקים האלה, נכון? אתהלך לפני השם בארצות החיים, בארצות החיים, זאת אומרת, ארץ ישראל נקראת ארץ החיים, נכון? ארץ ישראל נקראת ארץ החיים, בארץ ישראל יש ארבע שמות, מה הם ארבע שמות של ארץ ישראל? ראשי תיבות יצחק, יוד ישראל, צדיק צבי, חת חיים, קוף קודש, ראשי תיבות יצחק. למה כל השמות של ארץ ישראל זה השם יצחק? כי אבינו יצחק אף פעם לא יצא מארץ ישראל. הוא אף פעם לא יצא מארץ ישראל. הוא כול כולו היה קשור לארץ ישראל. הוא היה עולה תמימה. כשהוא רצה, חשב אולי ללכת, לצאת לארץ פלישתים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גור בארץ הזאת. לך? אסור לצאת מארץ ישראל. טוב, הוא חייב להתחתן, נכון? יצחק אבינו צריך להתחתן, אז כמו יעקב, הוא ילך לחרן, וימצא שמה אישה. לא, אסור לו. אז מה עושה אברהם אבינו? שולח את עבדו, זה אליעזר, זה כאן ביתו. למה? כי אסור ליצחק לצאת מארץ ישראל. לכן, השמות של ארץ ישראל, ראשי תיבות יצחק, יוד ישראל, צדי, צבי, חת, חיים, קוף, קודש. אני לא יודע אם שמעתם מה שקרה אתמול. מה קרה לנו אתמול? הרי ביקשו להפסיק כל המניינים. מדהים. כל בתי כנסת, כל הישיבות, הכל סגור. אפילו להתפלל בחוץ, במניין, אי אפשר. היו רק שני מקומות בהם אתמול, בכל העולם אולי, אולי, בכל העולם התפללו רק בשני מקומות במניין. אתם רוצים לדעת מה היו שני המקומות בהם התפללו אתמול במניין? קיבלו אישור. לא עשו דבר אסור, עשו את זה באישור. הממשלה, ראש הממשלה, נתן אישור לשני מניינים בלבד. מה הם היו שני המקומות? תשמעו טוב, זה לא יאומן. המקום היחיד היה במערת המכפלה, כלומר, אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב התפללו וביקשו שהאבות יתפללו על הבנים ועל בני הבנים שלהם, שהקדוש ברוך הוא יחוס עליהם, והמקום השני יפה מאוד, הנה קיבלתי תשובה. לא יאומן, גם, הכותל, קודם כל, דבר ראשון, מערת המכפלה, דבר שני, הכותל, האבות, חברון, ירושלים, מקום המקדש. שני המקומות היחידים.
מה אנחנו צריכים להבין מזה? זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה תפילת האבות, והוא רוצה תפילת הבנים. להתפללו במניין ברחבת הכותל המערבי, התפללו בכותל המערבי. זה הבנים. זהו. אנחנו מחברון לירושלים, מירושלים, בעזרת השם, נגיע לבית המקדש. במהרה בימינו, אמן. זה עיקר הלימוד שרצינו היום ללמוד על ההלל, אחרי שראינו שבאמת בלילה המיוחד הזה, מליל פסח, נאמר הלל שלוש פעמים חזקה, פעם ראשונה אני מסכם בתפילת ערבית, פעם שנייה אנחנו נגיד בליל הסדר, שני פרקים בסוף ההגדה, כל יתר הפרקים אחרי ברכת המזון, השלמה, חלק ראשון על הגאולה שהייתה, חלק שני על הגאולה שתהיה, והדבר, הפעם השלישית שנגיד הלל, בעזרת השם, בתפילת שחרית של פסח. מה נשאר לנו לבקש מהקדוש ברוך הוא? מה נשאר לנו לבקש מהקדוש ברוך הוא? מה שנשאר לנו לבקש מהקדוש ברוך הוא, שבקרוב, בעזרת השם, במהרה בימינו, תושלם גאולתנו, ונזכה בעזרת השם להגיד כולנו הלל, הפעם גם במקום שייבנה, נוכל שמה לחדש את עבודת השם השלמה והמלאה, אחרי שעם השלם יחיה בארץ שלמה עם תורה לשם השלמה, תורת השם תמימה, ואנחנו נתפלל. ייתן לנו לחזור לבית הכנסת. חזק.